שלום חברים, היום נלמד על שבר מעורב ושבר מדומה. זה סרטון המשך לסרטון הקודם שלי של שברים פשוטים בשיטת הפיצות. אז פתיח מהיר ומתחילים. נתחיל משבר מעורב. קודם כל נראה איך מזהים שבר מעורב. אז שבר מעורב מורכב משני חלקים. משלמים, במקרה הזה פה 3, ומשבר פשוט שלמדנו. שבר פשוט שבו המונה קטן מהמכנה. במקרה הזה זה 4/5. השבר המעורב שלפנינו הוא 3 שלמים ו4/5. בואו נראה את השבר השני. מספר השלמים הוא 2, ומימינו השבר הפשוט 6 מתוך 11. אז לא לשכוח, כל שבר מעורב נזהה לפי מספר השלמים והשבר הפשוט, שבו המונה קטן מהמכנה. שבר מדומה זה שבר שבו המונה שווה או גדול מהמכנה. בואו נראה אם תזהו איזה מבין הבאים הוא לא שבר מדומה. אז בואו נראה אם הצלחתם. נתחיל בחלק הראשון. 23 מתוך 11. אז כמובן שזה שבר מדומה, מאחר והמונה, שזה החלק העליון, גדול מהמכנה. בואו נראה את השבר השני. בשבר השני, המונה 14, קטן מהמכנה, ולכן מדובר בשבר פשוט. וזוהי התשובה השגויה. בואו נראה את שאר השברים. 3 חצאים, או 3 מתוך 2, זה שבר מדומה, כי 3 גדול מ2. והמקרה האחרון, 12 מתוך 12, הרי אמרנו שהמונה יכול להיות או גדול או שווה למכנה. במקרה הזה המונה והמכנה שווים, אך עדיין זה נחשב לשבר מדומה. בכל פעם שתראו שבר שהמונה שווה למכנה, תדעו שהוא שווה ל1, כי כל מספר לחלק לעצמו הוא 1. רק לידע כללי, בסין לא אומרים שבר מדומה, מכנים אותו שבר מזויף, כי הוא לא שבר אמיתי. אחד מהדברים החשובים שעלינו ללמוד זה הפיכת שבר מעורב לשבר מדומה. אלמד אתכם את שיטת הכוח, כף וחטא. בואו נראה איך נהפוך את השבר המעורב הזה, 5 ו3/4, לשבר מדומה. אז נתחיל מהחלק הראשון, שזה כף, שזה כפל. אנחנו נכפיל את מספר השלמים במכנה. 5 כפול 4 זה 20. וכעת לשלב השני, חיבור. לתוצאה שקיבלנו, ה-20, נוסיף את המונה, שהוא 3. 20 ועוד 3 זה 23. את התוצאה לאחר פעולת הכוח אנחנו נרשום כמונה, והמכנה יישאר אותו הדבר. אז אפשר לומר ש5 שלמים ו3/4 הם למעשה 23/4. וזהו השבר המדומה. בואו נראה אם תצליחו להפוך את השבר המעורב הבא למדומה. אז בואו נראה אם צדקתם. מתחילים מכף, שזהו הכפל, מכפילים את מספר השלמים במכנה. 2 כפול 11 זה 22. וכעת לחלק השני, נחבר את התוצאה עם המונה. 22 ועוד 4, כידוע, זה 26. אז התוצאה לאחר שיטת הכוח היא תהיה המונה החדש שלנו. 26 מתוך 11, המכנה ללא שינוי. השבר המדומה שקיבלנו הוא 26 מתוך 11, וזו השיטה. מה קורה כאשר עלינו לעשות את הפעולה ההפוכה ולהפוך שבר מדומה לשבר מעורב? אז אנחנו נחזור לשיטת הפיצה שלמדנו בסרטון הקודם.
אם ידוע לי שהמכנה זה כמות חתיכות הפיצה שבכל מגש, והמונה הוא מספר חתיכות הפיצה בכלל שבידי. בואו נהפוך את השבר המדומה הבא. 42 מתוך 20. אז ידוע לי שיש לי 42 חתיכות פיצה. כאשר בכל מגש אפשר להכיל רק 20 חתיכות. כמה מגשים שלמים יהיו לי? אז ידוע לי ששני מגשים שלמים יהיו פה. כי 2 כפול 20 זה 40. וישארו לי רק שתי חתיכות מתוך ה-42. את שתי החתיכות אני ארשום כמונה, וארשום אותם מתוך המגש הנוסף. כי אם עליי לעשות שני מגשים, ועוד שתי חתיכות מתוך ה-20 שיהיו במגש הבא. וזהו השבר המעורב. בואו נראה את הדוגמה הבאה. 53 מתוך 40. המכנה אומר לי כמה חתיכות פיצה יהיו במגש, אבל בידי 53 חתיכות. כמה מגשים שלמים יהיו לי, אם בכל מגש אמור להיות רק 40 חתיכות? מגש אחד בלבד. כמה יישארו לי? יישארו לי 13 חתיכות מתוך 40 שיכולות להיות במגש שלם. וזה השבר המעורב. אז שימו לב חברים, כדי להפוך שבר מעורב לשבר מדומה, אנחנו נעזר בשיטת הכוח, כפל וחיבור. כדי להפוך שבר מדומה לשבר מעורב, אנחנו נשתמש בהבנה של שיטת הפיצות. אז נתראה בסרטון הבא, ושיהיה לכם אחלה יום.